המטרה שלי ידיד היא למגר את העוני בישראל. אנחנו עוזרים לאנשים לממש זכויותיהם ובמקביל לשנות את המערכת כולו. עמותת ידיד היא עמותה שמסייעת לאנשים במיצוי זכויות. אנו מאמינים שלכל אדם מגיעה הזכות השווה לקיום בכבוד. קורת גג, חינוך, בריאות, מזון, להיות רגוע, שבע ובטוח. הוצאה לפועל, דיור ציבורי, ביטוח לאומי, דיני עבודה, צרכנות, חובות, בנקים, עיריות, מוסדות גדולים, כל מה שמפריע לאזרח ביום יום. אנחנו פה עוזרים לאנשים לפתור בעיות שיש להם מול מוסדות ממשלתיים, בעיות שיש להם בנושא חובות, מול העירייה, ארנונה, מים. לעריכת הדין הקהילתית, אנחנו עובדות עם המרכזים ברגע שמתעורר תיק או שאלה שדורשת איזשהו ייעוץ, סיוע משפטי, אנחנו מגיעות ומעניקות את הליווי המשפטי הזה למי שבעצם אין לו את הכסף לממן לעצמו עורך דין. בניידת הבריאות נערכות בדיקות בכל חלקי הארץ. כשאנחנו מגיעים למקומות קטנים בפריפריה ומעלים להם את הנורה האדומה הזאת, קצת הלחץ שאנחנו מעלים וגם ההסבר על החשיבות להיבדק, גורם להם ללכת לקופות חולים, רופאי משפחה ולהמשך טיפול. המישור השני של הפעילות הוא לקדם באמת שינויי מדיניות, אם זה בחקיקה, אם זה בתיקי בית משפט עקרוניים, שהמטרה היא באמת ליצור איזשהו שינוי מהותי להמשך, ומתוך זה אנחנו לומדים את המציאות ופועלים לשינוי של מדיניות. אנחנו עם ידי, עם עמותת ידיד, הכל יסתדר בעזרת השם. אבל בזכות של עמותת ידיד, בכוח של עמותת ידיד, אני עכשיו יצא לי שמש. התחלתי כאן כבת שירות בעמותת ידיד, בקריית מלאכי, וזהו, המקום פשוט תקסים אותי, ואי אפשר שלא להישאר כאן. הקמתי את ידיד לפני 18 שנה. הצטרפו אלינו. וביחד נבנה מציאות הרבה יותר טובה.